השמיים נעצרים. קודם כל נעים מאוד, זו פעם ראשונה שאני מכירה אותך היום. מאוד, דקלה, מה נשמע? ספר לי קצת על עצמך, כי אני באמת לא מכירה. תשאלי שאלות, אני לא יודעת. סבבה, אני אשאל. תגיד לי מתי אני מגזימה. רועי, כדאי שאתה תגיד לה את הספר מראש, אם היא תתן לה לשאול אותך שאלות. לא, אני אשאל. תיזהר. מה? למה תיזהר? אז אני יודעת שאתה בן 24. 24. איך זה לגדול בבית מלא אחיות? שאלה קשה. שאלה קשה והתשובה גם לא קלה. אתה מקבל עודף תשומת לב, נראה לך? אחותך עושה מאחורה, כן. אני כבר לא בבית, אבל מה, אני עכשיו הייתי כולה קצרת, אני גר בחיפה. הבעיה שלו שאת ככה... זה עוזר לך עם בנות? על זה שאתה יודע שיש לך כל כך הרבה אחיות וניסיון עם איך בנות מתנהגות? אני אגיד לך הכל, אבל לא... מה שבא? נו, אני שואלת, תענה. אני לא מקשיבה. זה לא עוזר. מה, אין שיתופים כאילו? אתם לא משתפים אחד את השני? מי אתה יוצא? עם מי זה? הבעיה שאנחנו תפסנו אותו. כל בחורה משבלת. ואז אף אחד לא יוצא טוב. כן? זה לא הורס, שיש לי אחרים. אתה מביא בחורות הביתה ומפגיש אותם עם האחיות שלך? לא? אותו פטור. והאחיות אותנו. זהו, אני לא מאלה. לא, אני לא מאלה. שעכשיו ככה ידברו על המצלמות. זה לא... כן, אתם לא מדברים, אתם לא משתפים אחד, כי סך הכל הגילאים הם קרובים כאילו. רועי לא מדבר. הוא לא, זה משתף אותנו בין סרט לשיער כדאי לו. איזה... שתי דברים של גוון נשי, אל תהיה שם. נגיד אני כאן משתפת את אחותי הגדולה ואת אחי, יצאתי עם ההוא, עשיתי עם הזה, היה ככה טוב עם ההוא ולא טוב וככה. זה לא משהו שקורה אצלכם בבית? לא, ככה לא. לא? אפשר עוד שאלות, אני פשוט לא יודע. זה לא אשמתם, כן? אשמתי אתה יודע, זה יכול לעזור לך. יכולות לתת לך עצות. כמובן שהן גם צריכות עצות. נגיד אני את פה. הלו, את מראית אותו לא? איך זה הגיע אליי? היי, דמונה. אני לא ידעתי שוב. נגיד אולי אתה יכול לייעץ לאחותך. זה מה שאנחנו יודעים. יכול להיות, אתם לא שאלות גם. מלכישוע זה מרכז לסתמים. את חושבת שהוא יכול לייעץ לך? לא שאלות. היית רוצה שיהיה ביניכם קשר יותר אינטימי כזה קרוב? שבו עם אח עכשיו. 1-800-891-8 כן, היית רוצה. רואי, אנחנו צריכים לבלות יותר זמן ביחד. רק צמוד, עולה על העמוד, שולחת לי חיוך, אומרת לי חמוד, מזמין אותך לדרינק, מרטיני שתי זיתים, מתחיל כבר לעבוד על אפטר בסדיניר. People get ready right now, here we come. Can't wind up your waist and give me some. Scuzzy big bass alongside of me son. All over the globe, we are rolling a Japan. Israelite fish in a combination. Round things in a New York and in a London. Only food how long, number one Ichiban. Tell them say I hit and run. Come me say